אוקיי, אז זה התוסף לגוגל כרום שקוראים לו ביג 3. זה תוסף שבעצם מאפשר לכם להתפקס על שלושת המשימות הכי חשובות לכם כרגע, בשביל לא לאבד פוקוס, בשביל לא ללכת לאיבוד. יש פה את שלושת המשימות, אי אפשר להוסיף יותר משימות מעבר לזה. לצורך העניין, אני אנסה עכשיו להוסיף עוד משימה, אני עובד באנגלית כי זה יותר נוח לי. אני לא יכול, מה שכן, יש גם עמוד ארכיון, שפה אפשר בעצם לעקוב אחרי כל המשימות שהשלמנו, לכתוב לנו רעיונות להמשך, אוקיי? כל משימה שאתם מתחילים אפשר לעקוב אחרי כמה זמן היא לקחה לכם, וכשסיימתם משימה אפשר גם להשלים אותה, ויש לנו פה קאונטר נחמד שסופר לנו כמה משימות השלמנו. וזהו. שיהיה מלא בהצלחה, כל רעיון, הצעה, פידבק, באג, אתם מוזמנים לכתוב לי, ונשתדל להוסיף ולשפר ולעדכן כמה שצריך. תהנו.